שלום לכם ילדים חמודים. שלום לך. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב לילדים. מה שלומכם? ברוך השם הכל בסדר. תודה רבה. ובכן ילדים חמודים, אנחנו נמצאים בימים מאוד מיוחדים. הימים האלה נקראים ימי ספירת העומר. עומר, יפה מאוד. היום אני רוצה לספר לכם סיפור על איש מאוד חשוב שקשור לספירת העומר. קוראים לו רבי עקיבא. עקיבא, יפה מאוד. ובכן, לפני הרבה הרבה שנים בארץ ישראל היה איש מאוד עשיר שקראו לו רבי עקיבא. לא, כלבה סבוע. כלבה סבוע. מה? אני אגיד כלבה סבוע. מה זה השם הזה? מה, הוא היה כלבה שהוא כל היום מה, הוא כן? הוא היה כלבה? מה זה כלבה סבוע? כלבה סבוע היה איש מאוד מאוד עשיר שהוא היה מכניס אורחים כל הזמן, מקבל אל הבית שלו. או, אני רואה שאתה רעב, בוא תיכנס ותאכל אצלי, בוא. היה אומר כלבה סבוע. כל מי שרעב מוזמן לבוא אל הבית שלי לאכול. מקרוב, מרחוק, מכל מקום. וכך היו באים אל כלבה סבוע. כלבה סבוע, אז למה קוראים לו כלבה? לא הסברנו. אפילו אם יבוא אליי הביתה מישהו רעב כמו כלב, הוא יצא מהבית שלי. אך, שבע. הוא יאכל ויצא ממש שבע. לכן קראו לו כלבה סבוע. סבוע. לכלבה סבוע נולדה בת קטנה. תינוקת. כלבה גידל אותה ודאג לה ביחד עם האמא, והתינוקת גדלה וגדלה. אפילו היא כבר הגיעה למעון, אחרי זה היא גדלה עוד יותר, והיא כבר באה לגן וגדלה והגיעה לגן חובה וגדלה והגיעה אפילו לכיתה א', אחרי זה כיתה ב', ג', ד', עד שהיא הייתה ממש ממש גדולה וכבר רצתה להתחתן. רחל הקטנה, הבת שלי החמודה, עם מי את רוצה להתחתן? אולי איתו? הוא חכם גדול, הוא יודע הרבה תורה. לא? אז אולי תתחתני עם הבן של האיש הזה החשוב, העשיר הגדול, הוא יש לו הרבה כסף. לא? אז אולי תתחתני עם האיש הזה מהמשפחה החשובה של המלכים. לא? מה זה? עם מי את רוצה להתחתן? כל מי שהם מביאים לך את אומרת לא. אז עם מי את רוצה להתחתן, רחל? כך שאל כלבה סבוע את הבת שלו, רחל. ורחל אמרה שהיא רוצה להתחתן רק עם איש אחד שקוראים לו עקיבא. הוא עוד לא היה רבי עקיבא, הוא היה רק עקיבא, איש פשוט. עקיבא היה רועה הצאן של כלבה סבוע. ילדים, מישהו יכול להסביר לי מה זה רועה צאן? כן. רועה צאן, מישהו שומר על הכבשים. שומר על הכבשים? למה צריך מישהו שישמור על הכבשים? שלא יטרפו אותם. שלא יטרפו אותם. וגם שלא... הוא הולך, הוא מליך אותם.
הוא נותן להם את האוכל ולוקח אותם למעיינות שישתו. נותן להם לאכול ולשתות, נכון, גם שלא יגנבו אותם. זה היה התפקיד של רועי הצאן. ובכן, זה היה עקיבא. אך, כבשים יקרות. אני צריך לדאוג לכם, בואו בואו תשתו פה מים. וכל הכבשים היו אומרים לעקיבא, מה? איך היו אומרים לו? קדימה. יופי, כבר שתיתם, עכשיו לכו לאכול. וכך עקיבא היה שומר ודואג לכבשים. יום אחד, רחל ראתה אותו מרחוק, הבת של כלבה סבוע. והיא ראתה את רבי עקיבא, והיא אמרה, אני רואה שעקיבא, היא ראתה את עקיבא, אני רואה שעקיבא הוא באמת איש צדיק. הוא יש לו מידות טובות, יש לו לב טוב. אני רוצה להתחתן איתו. כלבה סבוע ממש לא הסכים. מה פתאום? שאת תתחתני? עם עקיבא רועי הצאן? הוא בכלל לא מתאים לך. הוא סתם איש פשוט. את חשובה? אפילו הוא לא יודע א', הוא לא יודע ב', הוא לא יודע לקרוא, הוא לא יודע אותיות. זה לא מתאים לך. אני לא מסכים שתתחתני איתו. את עדיין רוצה להתחתן איתו? תעשי מה שאת רוצה, אבל תדעי לך שאני לא מסכים להשתתף בחתונה. ולא רק זה, אני מאוד יכעס, וגם אני לא אתן לכם שום דבר. כלום אני לא אתן לכם. לך ולעקיבא, אם תתחתנו, לא תקבלו ממני כלום. לא שמלת קלה, ולא בית יפה, ולא כלים, ולא שום דבר. כלום לא תקבלו ממני. בית עקיבא ורצתה להתחתן איתו. אז הם התחתנו במקום קטן לבד עם קצת אנשים והיו שמחים במה שיש להם, ואפילו בית גדול לא היה להם, היה להם רק חדר קטן עם מזרונים, עם מיטות, עם ארונות. אבל הם רצו לישון, אז עקיבא הלך והביא קצת קש. עקיבא אסף קש מהשדה, הביא ופיזר על הרצפה שיוכל לישון, שלא יכאב כשישנים על הרצפה. אז ישנו על קש, וכל בוקר עקיבא היה אומר לרחל, רחל, אנחנו עכשיו עניים, אבל יבוא יום ונהיה עשירים, נהיה עשירים גדולים. ואת יודעת מה אני אעשה? אני אקנה לך תכשיט מיוחד. תכשיט שנקרא ירושלים של זהב. זה כמו כתר ששמים על המצח עם ציורים של ירושלים. אל תדאגי, זה יקרה. ואז רחל אמרה לעקיבא, עקיבא, את יודע מה אני רוצה? אני רוצה שתלמד תורה. זה הכי חשוב לי. הכי חשוב שתלמד תורה. אבל רבי עקיבא לא רצה ללמוד, כי הוא אמר, אני לא יודע אפילו לכתוב ולקרוא. אבל בסוף, רבי עקיבא באמת למד הרבה תורה ונהיה חכם גדול. אתם יודעים איך זה קרה? את זה נספר בפעם הבאה. תודה רבה ילדים חמודים. תודה רב יואל. להתראות ילדים מתוקים. להתראות הרב יואל. שלום.